יושבים איתי, תתלה בבקשה כביסה בינתיים. סגי, תיקח רגע את רותם, תשמור עליו רגע, אני במחשב, אני צריך לסיים פה משהו. סגי! מה? קח אותי לחברה. סגי! מה? קנה לי את הלליים. סגי, בוא תשחק איתי בווי. נו, סגי, בוא כבר. אתם מבינים מה עובר עליי כל היום? סגי, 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 סגי. איזה סיוט זה להיות האח הגדול. אני מתגעגע לתקופה שהיינו אמא, אבא ואני. כל היום רק טיפלו בי, האכילו אותי, שיחקו איתי, התלהבו מכל שטות שעשיתי. הייתי הנסיך של הבית. אפילו הייתה לי שומרת ראש צמודה. היה לי זמן ללכת לגינה, לבריכה, לקרוא איזה ספר טוב. לא היה מי שיריב איתי על המחשב. איזו תקופה. אבל התקופה הזו הסתיימה אחרי 3 שנים. אז איתי נולד ואני קיבלתי את התואר האח הגדול. כולם חושבים שהכי שווה להיות האח הגדול. רק מי שלא בכור יכול לחשוב ככה. ראיתם את החיים, איך החיים שלי נראים. אני ממש כמו עבד עברי. ואלה המשפטים אשר תשים לפניהם, כי תקנה עבד עברי, 6 שנים יעבוד ובשביעית יצא לחופשי חינם. סגי, אתה בן 13, ובכל פעם שההורים יגידו לך לזרוק את הזבל, להוריד כביסה מהחבל, לעזור לאחים, לשטוף כלים, להכין שיעורים, תזכור שאם היית עבד עברי, היית כבר משתחרר. מזל טוב! 24/7 אמא, אבא, שו בבקשה לחדר האח הגדול. ערב טוב אמא, ערב טוב אבא. ערב טוב האח הגדול. אמא, אבא, אתם יודעים שעוד מעט יש לי בר מצווה. כן, האח הגדול. אז למה אני לא רואה לחץ, לא רואה היסטריה, לא רואה הכנות? מה קורה לכם? אני רוצה בר מצווה מכובדת, מושקעת, כיפית ושווה במיוחד. אני לא רואה שאתם עושים משהו בעניין. אתה קולט שאתה כבר בן 13? לא ממש. עכשיו אני קולט. האח הגדול, אתה חושב שאתה בכלל מוכן לכל העניין הזה של הבר מצווה? אתה מבין מה המשמעות של זה? ברור. בית המשפט התכנס כאן היום כדי לדון בבקשתו של מר שגיא תלמור לקבלתו לעול מצוות. אנא, הכניסו אותה לנידון. שלום. ובכן, מר שגיא, אני רואה כאן שאתה רוצה להיות בר מצווה. כן, אני כבר בן 13 והכל. טוב, תראה, סך הכל זה הליך פרוצדורלי פשוט מאוד. כל מה שעליך לעשות זה לחתום לנו על מסמך הזה, והופ, אתה בר מצווה. נשמע לי סבבה. הנה כך ותחתום כאן למטה. רגע, אבל אבא לא מסכים לחתום אחודים לפני שבודקים את כל הפרטים הקטנים. טוב שגיא, החלטנו לבוא לקראתך ואנחנו נקריא לך את שטר ההתחייבות ואז תחתום לנו. בסדר? אנוכי השם אלוקיך, אשר הוצאתיך מארץ מצרים מבית עבדים, לא יהיה לך אלוקים אחרים על פניי. בסדר. קבל את אביך ואת אמך. נו טוב. כי תקנה עבד עברי, 6 שנים יעבוד, ובשביעית יצא לחופשי חינם. וכן יגב שוריש את שור רעהו ומת, ומכרו את השור החי וחצו את כספו, וגם את המת יחצו. מה זה הדברים האלה?
מה זאת אומרת? זאת התורה שעשה משה לפני בני ישראל. מה זה מה שרשום כאן? אני לא חושבת שזה רשום כאן, אני לא חותם על זה. מה? מה זה לא חותם? למה? כי זה לא קשור די. גם לעבר כזה עבדים, אין לו כזה שפחות, ואם תסתכל חוץ מאחור, יותר שברים הולכים להם ברחובות. טוב, והודו תהיה סגי מתוק. זה מה שיש. אתה רוצה לחתום או לא רוצה לחתום? לא. עזוב אותו. סגי, נראה לי שאתה לא מבין. יכול להיות שבאמת המקרה הזה לא יקרה לך, אבל העיקרון נשאר אותו עיקרון. הבנת? לא ממש. מן הסתם, גם לא נראה לי שהשור שלך ינגח את השור של השכן או משהו כזה. אבל התייחסות של התורה נשארת אותה התייחסות. אבל הדרך שתורה מצווה אותנו להתייחס לדברים, נשארת אותה הדרך. טוב, בסדר, תביא עכשיו. הנה, פה תשמעתם. סגי היקר וגדול, קיבלנו עלינו מתוך הערכה וכבוד, לנסות ולבצע את המשימה הקשה, ולסכם עבורך את זו הפרשה. אז, יש לנו עבדים ומכות, גנבים וקללות, עין תחת עין, חבורה תחת חבורה, ואם אין את השור, האם זאת מחירה? גדיש ושדה, קוצים וקמה, שור וחמור ובור ושלמה, עשרות ושכירים וחשפות וגרים, ועוד כמה מיני מזיקים שלא כולם מכירים. אבל לכל זה, לכמה, למה ואיך, יש מטרה אחת, והיא אותך לחנך. הכל נועד כדי להפוך אותך לבן אדם. ואין לנו חרוז על פלופי דידן. אני מאחל לך, שדה יקר, שבמקום שתלמד לא תשכח דבר, ושתמיד תוביל אותך הדרך הברורה, לעולם אנשים מכבד או למה של התורה. מזל טוב! לידכם מונחת מעטפה. קשו לסלון והקריבו אותה לכל דיירי הבית. כן, האח הגדול. אדר, רותם, מרי, בואו, יש משימה מהאח הגדול. איתי, בוא, יש משימה מהאח הגדול. דיירים יקרים, בעוד כחודשיים יחול בר המצווה של האח הגדול. עליכם לארגן את האירוע, וכדאי מאוד שהאח הגדול יהיה מרוצה. טוב, אופירה, אחראית על האלבום, על ההזמנות ועל המצב רוח. אתה תסגור מקום. בסדר, אין בעיה. נראה לי שהדר ואיתי יכינו לו איזה שיר. נכון. אבל אני רוצה גם. מה, להכין שיר? כן. טוב. בסדר. איתי, גש בבקשה לחדר האח הגדול. שלום איתי. שלום גם לך, האח הגדול. האח הגדול רוצה להזהיר אותך שאם תעשה פדיחות בבר מצווה שלו, הוא יהרוג אותך. אבל אסור להרוג. היה איש ששמו שי. לאיש היו בית, חווה ועדר שבטים. סיפורנו מתחיל. לילה אחד, ועוד שי נם את שנת היופי שלו. באו גנבים וגנבו את כל הכבשים. בבוקר כששי קם וגילה, רץ למשטרה. חזר הביתה, התקין גדר ותאורה, קנה כלבי שמירה וכמובן קנה שוב עדר כבשים. לקח רובה והלך לישון בדיר. בלילה הגיעו 3 גנבים. שי ירה להפחיד אותם ובטעות הרג אחד, פצע את השני והשלישי ברח. הוא קרא למשטרה, ולא תאמינו, המשטרה הגיעה ולקחה אותו לכלא. רגע, את מי? את שי. לא הבנתי. בסוף הראו אותו ואפילו חוקקו חוק על שמו. אבל אם הם היו רק מסתכלים בפרשה בפרק כ"ב פסוק א', אם במחתרת יימצא הגנב והוכה ומת, אין לו דמים. בקיצור, אם תעשה בושות, האח הגדול לא ישכח ולא יסלח לך, ומאותו הרגע לא תזכה ליהנות מתקציב מותרות, אלא מכפות רבות, ותהיה מועמד יחיד להדחה. אין לך מה לדאוג, האח הגדול. מישהו ראה את התפילין שלי? אני אמור להתחיל להניח תפילין. מי העלים לי אותם? נכנס לחדר האח הגדול ללא רשות. טוב, כולם מוכנים ללכת לבר מצווה של שגיא? שיר, ראית את הבקעת צ'קים? לא. בקעת צ'קים? איפה בקעת צ'קים? השבת הבטח, כולם לחפש בקעת צ'קים! שחר, מה את עושה? אני מחפשת את פנקס צ'קים כדי לקיים השבת אבדה כמו בפרשת משפטים. איך זה נראה? מה אתם עושות? בחפשות השבת אבדה כמו בפרשת משפטים. ילדות, מצאתם את הפנקת צ'קים מצוות השבת אבדה? לא מצאתם?
תפילין? לא, ממש לא לקחתי לך את התפילין, תפסיק להאשים אותי. רותם! תחזיר לי! תמיד נשאר אחי. דיירי הבית, אני רואה שאתם משקיעים במשימה. כל הכבוד. שגיא, איך מתקדם לימוד הפרשה? אני דווקא בסדר, אבל יש כל מיני עניינים שלא קשורים לכלום. למה אתה מתכוון? למשל, כי תראה חמור סונח הרובץ תחת מסעות. איפה בדיוק אני אראה חמור רובץ? למטה בחנייה אני לא רואה. כי תראה חמור שונאיך רובץ תחת מסעו, וחדלת מעזוב לו, עזוב תעזוב עמו. ומעשה היה בשני בני אדם, שהיו מהלכים בדרך, והיו שונאים זה לזה. באמצע הדרך נפל מסעו של אחד מהם מחמורו. וכשראה חברו בכך, רץ להטעין מסעו כדי לקיים מצוות תורה. באותה שעה אמר עלה בליבו, אני טעיתי בפלוני שחשבתי אותו לאויבי, ועכשיו בא וסייע לי להטעין המסע. ובכך התחילו מעט לדבר זה עם זה, עד שבאו לאכסניה, ושם אכלו ושתו יחד, ונעשו רעים אהובים. שגיא יקר, אנחנו מאחלים לך שתזכה להפוך כל שונא ואויב לחבר אוהב, להמשיך על ידי כך אהבה בין אחים, חברים, משפחה, ובין כל העם ישראל, אמן. עמוק בלבך. מגניב, כנראה שנשארו עוד כמה חמורים במדינה הזאת. ולא רק חמורים נשארו. אבא, ראית את היבוסי שהחזיק את החמור? לא ידעתי שיש עוד יבוסים. איזה יבוסי? מה, הוא לא יבוסי? אולי הוא פריזי או חיטי? שגיא היקר, לכבוד בר המצווה שלך, אני הולכת לדבר איתך על עניינים עמוקים. והביאך אל האמורי והחיטי, והפריזי והכנעני, החיבי והיבוסי והכחדתיו. עם ישראל הוא מרכז הבקרה של העולם, הראש, והגויים הם הזרוע המבצעת, הגוף. אז מהו התיקון של הראש? להכחיד את 7 עמי כנען שבארץ ישראל ואת העבודה זרה שלהם. אני מאחלת לך הצלחה בכל ההתמודדויות שתעבור, שתדע לעבור נכון את כל המצבים שתתקל בהם, ושתצליח להתגבר על כוחות הכניעה, על הפחדים והחרדות, להתחבר לחוויות רוחניות, לראות את התמונה המלאה, לגרש רגשות שליליים ולדבר רק דיבורי אמת ושלום. לא להיתקע בנפילה, אלא לקום ולהתחיל מחדש. בהצלחה, ורד ומשה יוסף. האח הגדול, אני חושב שהמשימה הושלמה. השבת עברה בהצלחה יתרה. רק עוד קצת ריקודים וזהו. Annigun der Erzähler kennt mit Babel bloß auf Rahmen. Die Mame kocht Loschen, Zug mit Gaschen und mit Melach. Kunder Janken Purim, wenn wir spielen sich in Relach. Chiribim, chiribom, chiribim, bom, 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 chiribim, chiribom, chiribim, bom, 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 bom. Biri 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 bom bom bom. Biri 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 bom chiribim bom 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 bom. לסיום, רציתי להגיד תודה לכל מי שבא לשמוח בשמחתי. אני מקווה שנהנתם בשבת, ואני מזמין את כולכם לפתוח את חודש אדר בשירים ובריקודים. אני, צלם ראשי, אני, צלם משנה, אני, עורך אני, תסריטאי אני, מפיק גם אני. צנוע,
גם אני. אריאל, אני שואלת בלי ללחוץ על שום דבר, כלום, רק להסתכל? איפה אני מסתכלת? בזה או בזה? בזה? לא כל כך קרוב. מה? אני לא רואה כלום. כל בריחה עושה לי טוב, לי נמאס לחיות על האבן. אין האח הגדול. אבל איתי פה. הוא טמבל, מה אני אעשה? נותן לו לעמוד שם, הוא יצלם אותנו רגע. תפילה קטנה בין השמיים